שלום, אנחנו עכשיו נמצאים עם אסתר, שהיא אלופת העולם בחיתוך וניקוי פומלית. אז אסתר, אנחנו רוצים בבקשה שתראי לנו איך את חותכת פומלית. אוקיי. Okay. תודה רבה. אסתר עושה חיתוך ראשון. זה כולנו יודעים, כי ככה מקלפים גם תפוזים. נכון, אוי? כן. אסתר, בזהירות, לא להתרגש. אני מתרגשת. את הריח אתם לא מרגישים בצילום, בסרטון, אבל יש ריח נהדר של פרי הדר. אופה, איזה יופי. איך עשית את זה? את אלופה. למה לי זה לא מצליח ככה? למה לי זה לא מצליח ככה? לאט לאט. כמה זמן את עושה את זה, אסתר? כמה שנים? הרבה שנים. כמה שנים? עד שכמה שנים אני פה זה 7 שנים. 7 שנים את מתאמנת על זה? כן, כי כל שנה יש פה פומליות ובת קלה לא, אני לא יודעת גם. כל לאט לאט ואני אראה איך לעשות יותר יפה. רגע, בהתחלה גם יצא לך ככה או בהתחלה הם יצאו לך מפורקים? לא, לא גם, לא יפה. מפורק? כן. אז התאמנת 7 שנים עד שלמדת לעשות את זה בצורה כזו, שיצא לך פלחים שלמים. נכון. אסתר, ספרי לנו קצת על עצמך, מאיפה את? אני מפיליפין. וכמה זמן את נמצאת בארץ? עוד מעט 8 שנים. אני פה בגיניגר 7 שנים ו2 חודשים. ואת מתאמנת לחיתוך פומלית כבר 7 שנים? 8 שנים? 7 פה. 7 שנים. את אוהבת לנקות פומלית? אני אוהבת. אם אני משעמם, אני לחתוך פומליות. אולי תעבירי קורסים, תלמדי אותנו לקלף פומלית בצורה כזו מיוחדת ומשוכללת כמו שאת עושה. הנה, הם רואים עכשיו, אולי הם לומדים. אולי תקימי חוג לקילוף פומלית, מה דעתך? תעשי אחר הצהריים, יום ראשון חוג לקילוף פומלית. יום? ראשון, או שלא טוב לך יום ראשון. אפשר יום אחר אם את רוצה. כן. את עושה את זה כל כך יפה, יו. זה יותר טוב עכשיו, כי הם גדולים. גם אצלי בבית הם היו גדולים והכל יצא מחורבש. אין? אין, את עושה את זה בצורה באמת מדהימה. אולי גם אני בעוד 8 שנים אני אדע לקלף כמוך. וגם הבנתי שיש לך יום הולדת עוד מעט. כן. מתי? ב-18. את אוהבת להיות בגניגר? אני אוהבת מאוד. פה שקט, ואנשים טובים. כמעט גומרת. את עושה את זה יותר מדי מהר, לי זה בטח... כי זה הם גדולים, יותר קל. פלקים גדולים. בשבילי יותר קל. בשבילי זה בטח יהיה אותו דבר קשה. אחרון חביב. לא נורא. וזו הצלחת. וזו אסתר, האלופה בפילוח פומלית. אסתר האלופה. תודה אסתר. בבקשה. שמחתי מאוד לארח אותך בתוכנית שלי. אנשים שעושים כל מיני דברים מעניינים. פילוח פומלית. תודה, אסתר. תודה.